ולנקבה עוד שבוע, כשני השבועות הראשונים בתומתה, ו-60 יום ו-6 ימים תשב בדם טהרה, והיו כולם 80 יום. וכחלותה 80 יום אלה, הבנוה אל גן עדן, כי קדוש הוא מכל האדמה, וכל עץ אשר ניטע בו קדוש. עכשיו, בנוסח המסורה לא אומרים לנו שגן עדן קדוש, לא אומרים לנו שאדם וחווה הובאו לגן עדן אחרי 40 ואחרי 80 יום, משום שנוסח המסורה נערך, לא נכתב, אלא נערך אחרי הספירה. ומה קרה בין אחרי הספירה לבין לפני הספירה? לפני הספירה, לאורך 1,000 שנה, היה מקדש בירושלים. במקדש שרתו הכהנים לבית צדוק בכהונה הגדולה, כל 24 משמרות הכהנים במשמרות שהתחלפו מדי שבוע, וכל בני שבט לוי סייעו בידי הכהנים. הכל היה מסודר, מחושב מראש, על פי לוח קבוע וידוע, והיו שלל סיפורים ומיתוסים סביב המקדש וסביב הקודש. הקביעה הראשונה של המיתוס הכהני היא שגן עדן הוא קדוש והוא מול המקדש הקדוש בהר ציון בירושלים. כדי להסביר את דיני כניסת אדם, דיני כניסת יולדת אחרי לידת זכר ואחרי לידת נקבה שאצלנו מצויים בספר ויקרא, ספר היובלים מספר שדיני יולדת מצויים כבר לגבי אדם וחווה. אמנם אדם וחווה לא נולדו, הם לא ילודי אישה, הם ברואי אלוהים, אבל הם אלה שמספרים את סיפורם כדי להמחיש את החשיבות של טומאת יולדת. עכשיו, מה פירוש טומאת יולדת ומדוע זה 7 ו-14? החוק המקראי קובע שהמעבר בין מוות לחיים הוא 7 ימים. כל אחד מכיר את זה מן הביטוי 7, אבל לא כל אחד נותן את דעתו מה הרקע לזה. כאשר אנחנו אבלים על אדם קרוב לנו שהלך לעולמו, אנחנו חייבים באבל של 7 ימים. משום שהכלל הוא שהמעבר ממוות לחיים לעולם לוקח 7 ימים. כאשר היולדת יולדת, הן היולדת והן הנולד טמאים. טומאת זכר 7 ימים ו-33 ימי טהרה, טומאת לידת נקבה 14 יום ועוד 66 ימים. כאמור, החוק הזה ידוע מספר ויקרא. החידוש של ספר היובלים הוא שהדינים האלה מומחשים על ידי סיפור אדם וחווה וחלים על כל הנשים לעולם ביחס לכניסה למקדש. כלומר, כל יולדת בימים שהיה מקדש בירושלים הייתה רשאית לבוא למקדש ולהקריב קורבן יולדת רק אחרי 40 יום כאמור ללידת זכר ו-80 יום ללידת נקבה. עכשיו, מי מספר את הסיפור הזה? מספרים אותו המלאכים. מדוע אנחנו זקוקים למלאכים כדי לספר את הסיפור? משום שעל השאלה הפשוטה, מי מספר את ספר בראשית, אין תשובה. ספר בראשית מתחיל בקול נחרץ, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אבל על השאלה הפשוטה, מי הוא מספר הסיפור? אין תשובה. ספר היובלים מספר מחדש את ספר בראשית ואומר, המלאך שקוראים לו מלאך שר הפנים, הוא זה שמספר למשה שעומד על מעמד סיני, עומד על הר סיני למחרת מעמד סיני, את סיפור הבריאה מהיום הראשון לבריאה שבו נבראו המלאכים ועד ליום שלמחרת מעמד סיני. הרעיון הכהני הוא שטהרה קשורה במספר, נצחיות קשורה במחזור, קדושה וטהרה קשורה בספירה של מחזורים נצחיים. ספר היובלים, כשמו כן הוא, מחלק את ההיסטוריה מהבריאה ועד מעמד סיני ל-50 יובלים. יובל זו יחידת זמן של 49 שנים, 7 כפול 7, כלומר 7 שמיטות כפול 7. מהבריאה ועד מעמד סיני לפי ספר היובלים יש 50 יובלים. תעשו בהכללה 50 כפול 50 ותורידו שנה אחת לכל יובל, תקבלו 2,491 שנים, וזה מספר השנים שעבר מהבריאה ועד מעמד סיני. כלומר, הסיפור המסופר אומר, לכל סיפור בטקסט המקראי יש סיפור מדויק,
שכולל יום מדויק, תאריך מדויק, שבוע ביובל ויובל. אין סיפור ללא פרק זמן, אין סיפור ללא היסטוריה, והספירה מתחילה מספירת ימי הטומאה והטוהרה של היולדת, כדי להסביר לנו שמי הסיפור הראשון. אין סיפור שמסופר כדי לספר סיפור, אלא לכל סיפור יש תכלית. התכלית של סיפור אדם וחווה בגן עדן מלכתחילה, זה כדי ללמד דיני טומאה וטוהרה של כניסת יולדת. עכשיו, כך היה לפני ספירה. בואו נראה מה קורה אחר כך. אני עוברת לקטע הבא, לקטע ג', כדי להבהיר שגן עדן הוא מקום קדוש והמקדש הוא מקום קדוש, אומר מלאך הפנים למשה, כי ארבעה מקומות בארץ לאדוני הם, גן עדן והר המזרח בו, וההר אשר אתה, משה, הר סיני, וההר אשר אתה עומד עליו היום, הר סיני, זה שתיים, והר ציון התקדש בבריאה חדשה לקדושת הארץ, על כן תקדש הארץ מכל חטאה ומכל טומאתה לדורות עולם. אני ממשיכה לקטע הבא, כי גן עדן קודש קודשים ומשכן אדוני הוא, והר סיני תוך המדבר, והר ציון תוך טבור הארץ, שלושתם זה מול זה לקדושה נברא. עכשיו שימו לב מה הוא עושה כאן. קודם כל הוא יוצר קוסמוגרפיה ולא גיאוגרפיה. גיאו זה ארץ, גרפיה זה כתיב... גיאוגרפיה, זאת אומרת, לא רק גיאוגרפיה, לא רק מקומות בארץ, אלא גם מקומות שמעל הארץ. כי הרעיון הכהני המרכזי הוא שלכל דבר שיש חשיבות, יש תבנית שמימית כנגדו. אם יש חשיבות גדולה למקדש בארץ, יש כנגדו שבעה היכלות בשמיים. אם יש חשיבות גדולה לכהונה בארץ, יש כנגדו מלאכים בשמיים. אם יש חשיבות עצומה ללוח, יש לעומתו לוח שמימי. לכל דבר שהם מייחסים לו חשיבות, יש כנגדו תבנית שמימית. יש חשיבות עצומה ללוחות הברית, אלה שאת זכרם אנחנו חוגגים היום. לעומת לוחות הברית שניתנו בארץ, בהר סיני, יש לוחות השמיים שכל סיפור בעל חשיבות חרות עליהם. כלומר, לא משאירים שום דבר ליד המקרה. לא משאירים שום דבר ליד הנשייה. נשייה זו שכחה בעברית. לא משאירים שום דבר ליד המקרה, לא משאירים שום דבר ליד השכחה. כותבים וקוראים, כותבים וקוראים, כותבים בשמיים, כותבים בארץ, קוראים בשמיים, מקריאים בארץ. מאוד מייחסים חשיבות לזיכרון ולהנחלתו המחזור. עכשיו אני חוזרת עוד פעם לטקסט שהרגע קראתי. נאמר בו ככה. כי ארבעה מקומות בארץ לאדוני הם, גן עדן, אחד, והר המזרח בו. הר המזרח זה ההר שמקטירים בו קטורת בגן עדן. בנוסחים שונים כתוב והר המור בו. מור זה מלשון כמו מור ולבונה. זה המקום הראשון. והשני, כלומר, גן עדן כמקום כללי, הר המור, המקום שבו מעלים את קורבן הקטורת, וההר אשר אתה עומד עליו היום, משה, הר סיני, והר ציון יתקדש בבריאה חדשה לקדושת הארץ. כלומר, שלושת הראשונים אלה מקומות שכבר היו. גן עדן נברא במקום השלישי, ההר אשר אתה עומד עליו היום, הר סיני, הדיאלוג מתנהל ביום שלמחרת מעמד סיני, ביום שני, ב-16 לחודש השלישי. וההר השלישי, שעדיין משה לא יודע עליו, הוא לא ראה אותו, הוא לא שמע עליו, הוא עדיין במדבר.
הר ציון יתקדש בבריאה חדשה לקדושת הארץ, על כן תקדש הארץ מכל חדש.